פלנטיר. הייתי מגדיר אותה הגדרה בין חרב לסכין, מצ'טה, פיגיון. הרבה פעמים מתייחסים למבנה ולכל מה שקשור לצורנות שלה, להב, במקרה הטוב ידית, וזה מדברים הרבה. אני רוצה לדבר על הארגונומיות שלה, ולא פחות חשוב על הנשיאה שלה. לצורך זה יש לנו את הנרתיק. אבל לפני שנדבר על הנשיאה שלה והנרתיק ששיניתי אותו לצרכים שונים, אני אזכיר שאם אנחנו מחברים את זה לעולם הלחימה או הכוננות, במיוחד במקום שממנו היא באה, כנראה הרעיון של כלי לחימה רב תכליתי, לחימה ורב תכליתי. זה דבר אחד. דבר שני, בצד השני, לגביי בישראל תמיד אני עם אקדח, פה אני ליד שאני גר כרגע, או במקרה הצורך זה יכול להיות טומהוק שיכול לעבוד. זה שידור מצוין, לא נדבר על זה כרגע, אבל בכל מקרה ההתייחסות היא ייחוסו שיש לי צד אחד, צד שני, ואני יכול להחליט מאיזה צד אני רוצה לעשות מה. אז יש אפשרות לקחת, תשים את זה בצד השני של היד החזקה, או היד החזקה, עד יש לזה את היתרונות שלו. שני דברים לגבי שליפה. אחד, כל הרעיון של שליפת חרב, מה שסוגר אותך, יש איזה יתרון של שליפה ומכה בו זמנית, או מפה או מלמטה, או מהצד, או פתיחת מרחק למטה, הספדים, למעלה, על ציר המרכז, שלא לפתוח, ולכן גם השליפה, כשהיא באה מצד שמאל, כל היתרונות שלה של האחיזה הנכונה בגארד, שליפה, בחשיבות גבוהה. אם אני נוכח איום, אני לא יכול פשוט לשלוף, לכן צריך לעשות כל מיני תרגילים ותנועה בתוך קהל, זה בעיה לעשות את השליפה הזאת, במיוחד האקט של הובלת היד לכיוון. לכן, שליפה הופכית, יוצר קצת בעיה בהחזרה, אבל כשהידית היא טיפונת לפנים, כך שזה בצורה מאוד נוחה, המרחק מציר הצד, אחורה, קדימה, תנועה צריכה להיות טבעית. זוהי לא כל כך תנועה טבעית, כמו שיש את היתרונות שלה. 1, 2, 3. אני חושב ששליפה הופכית, במיוחד מצד שמאל, יש לי איזשהו נשק כניסה כזה או אחר, וזה לרחוק, סכין או להפך. צורה טבעית, אני עושה את זה לאט, 1, 2, ואז כל מה שצריך, כל 8 הכיוונים. הופכי, אני מזכיר, יש לו את הלב ההופכי, הופכי, אחורה, אחורה, אחורה. אני לא פותח את עצמי מתוך תנועת המרכז. אחורה, אני נאלץ להוריד קצת מבט, וזה בעייתי. דבר נוסף, אני שם אותה בתוך חגורה, כך שהיא, כמו שיש לי פה סוויבל שמיד נראה, מאפשר לזה להיות בזווית שלא מפריעה לרגל שלי. זה מעט לפנים שהתנועה היא פשוט בתנועה טבעית משלפת לפנים. ואני בא מיד שמאל, אני שמאלי דרך אגב, התנועה הזאת היא סוגרת את האגף, כל אגף שמאל, שהתנועה הקצרה הזאת, למרות שיכולה להיות מאוד קצרה, עדיין יש בה אקט, אותו דבר ההחזרה, שאני מחזיר אותה, נדן, כי זה קרוב לגוף, אני יכול לפצוע את עצמי, ולכן צריך קצת להרחיק. כשזה בתוך החגורה, זה לא מטלטל. אם זה בחוץ, זה טיפונת מטלטל, במיוחד אורך כזה. אני מזכיר, בואו נתחיל לגעת רגע בנרתיק, שהקטע האחורי הזה של המתכת, ופה נפתח רגע, החלק האחורי של המתכת, זה משהו יפה, והוא נועד בעיקר כדי לא לרוכבים, כנראה רוכבים על סוסים, או לשמור שהחוד לא יפגע במה שלא יהיה, אוקיי? שזה יושב. יש בעיה של התמלאות של מים, בעיה של רעש, אבל זה פחות רלוונטי כרגע. הוא בהחלט יכול להתמלא במים, ואני גם לא יודע כמה זה מוחזק חזק.
אבל גם בכידונים היסטוריים רואים את זה. אני הוספתי פה אפשרות לקחת אותה בצורה מאובטחת, מעבר לאבטוח הזה שבעיניי חשוב מאוד. אני הוספתי את הדבר הזה, שזה אבטוח חשוב מאוד, שגם הסכין במצב פתוח לשליפה כמו שראינו, או ככה או ככה, או אם אני שמאלי בלבד היא תהיה לי ככה, או מיד ימין או שליפה הופכית. יש לי את הסגירה הזאתי, אוקיי? דבר נוסף שהוספתי, כאן שלנו אני מזכיר את הסוויבל הזה, מטרתו המקורית היא לשבת ולאפשר לי ברכיבה על סוס, או יכול לרקוד, אבל הוא רוקד, ואם אין לו את האבטוח יכול לרקוד ולעוף, ולכן יש לי את האבטוח הצמוד. אוקיי, ואבטוח נוסף שאני הרכבתי אותו גם כן, שסוגר את הנדן, כך הוא מאובטח לכל הכיוונים. דבר נוסף שעשיתי פה זה שני חורים שאותם אתה יכול לקבל על החגורה, כך זה לא ינוע קדימה ואחורה לחגורה. אם אני מסכם את נושא הנדן, לא מודע לאיכות האור, רק יודע שיכול להפוך לבריכת מים. דבר שני, חובה בעיניי, טיק טק אחד חיברתי, יציב, לא יורד. השני, אני יכול לפתוח אותו עם זרוע לאצבע פצועה שיכולה לפתוח אותו בקלות. דבר נוסף, לסגירה הזאתי יש לה שני כפתורים, אחד לסכין צמוד, אוקיי, 2, ברגע שהסכין במצב פתוח, על היכולת שלי להפריד את כל זה מהאזור העור בצורה כזאתי. האבטוח צריך לבוא בצורה נוחה, הדבקה קלה, קשר חזק, כך שבעצם מה שנשאר זה לפתוח ולשלוף. זה הסיפור הזה לגבי הנדן. חשוב מאוד לדעת שיהפוך לפונקציונלי ושימושי. יכול להיות שמה שהייתי עושה זה, עושה פה חור קטן, שני חורים בצדדים, זה שאם זה ייכנסו מים, גם ככה לוקח לאור זמן להתייבש ויכול להשאיר חלודה. דבר אחר זה פשוט להשתמש נרתיק כזה לשימור או לתצוגות, ונרתיק איזשהו חומר פחות סופח מים לשימוש מבצעי כזה או אחר. הגודל של הסכין הזו מעורר הרבה תהיות להרבה אנשים וגם אצלי. לא הייתי מסתובב איתה בשוטף, בטח לא לשימושים סמי צבאיים או צבאיים כמו שאני מלמד, אבל היא קודם כל היא מסמלת קצת משהו היסטורי, למרות שלא איזה משהו מדויק כמו שהבנתי, אבל להפתעתי היא בהחלט משמשת ככלי מתוך המון מפגשים שהיה לי עם חזירי בר או לא עלינו, קטנים חולי כלבת שהגיעו לטווח האפס, בהחלט יכולה לשמש. אני מזכיר, יש לכם פה גם את הדבר הזה, ולפי זה שזה לא מושחז פה, זה לעבודה צפופה וקרובה. הגארד הזה הוא נהדר, גם לתפוס להב ולסובב אותו, שמירה על היד, הידית אחורה שמונעת מיד להחליק לאחור ונותנת עוד איזושהי יכולת משחק. היא מאוד מאוזנת כמו שאני רואה. משחס יצד אחורי למכות אחוריות אם צריך, אבל בהחלט ליצירת מרחק ממך והלאה כזה או אחר. בהחלט שגם בפרונטיר הגלילי יכול להיות שהייתי מסתובב איתה למרות הכובד שלה. זה קדימון, ממש קדימון, מה שאני יכול להסביר עליה, חוץ מהפונקציונליות שלה והארגונומיות שלה בעבודה, שאפשר לדבר על האיכות. הפרונטיר, כאן הפרונטיר עם הפרונטיר.